מזל טוב! עד 120! יום הולדת שמח! אושי אושי מה זו טוב, אושי אושי מה זו טוב, אושי אושי מה זו טוב, הנה מה זו טוב. היי אושי, מה נשמע מי בראדר? מזל טוב לי, יום הולדת 30, אחי עד 120 מתוך עושר, שמחה. אושי היקר, אז אני רוצה באמת לאחל לך שיהיה לך הרבה הרבה חיים טובים. תמיד תוכל לשמוח, לשמח יהודים, בלב, מתוך בריאות, שמחה וכל טוב. אושי! שמחתי לשמוע שיש לך יום יום הולדת, אז מזל טוב. אושר ואושר, תהיה תמיד שמח. כל פעם שפוגשים אותך, אנחנו שמחים ומתגעגעים. אושי, הרבה בריאות. אושי, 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 אושי ברקביץ', דהי בשביל תלף, סגעת כמה סמכה, סגעת כמה שדיכן, איך בשמיכן, תיקים הציסיכן, דחשיין החסנה. מתלויף, מתלשדף הקריכן. And yes, we can happy birthday, kanayna horek, banazay, happy very, very, valdi bista, happy birthday, 30, 30, kanayna horek, kakrashin on the pizza, mit spaghetti, vama gai celebrate, na happy birthday, va ushi, berkeve. Happy birthday. Happy birthday, Ushi. Have a beautiful year. Sheikh. Ushi, mazel tov, of dan yoyma leiders, lange, gesinte, lechtige Juden. All the best. Mazel tov, Ushi, ayakar, liyom ha-uledet. Tov, me'achel lecha bryut, osher ve-osher, ובעזרת השם השנה החתונה, נשתתף כולנו בשמחה. Mazel tov. אושי! מזל טוב, מזל טוב על היום הולדת, איזה יופי לשמוע. אושי, אני מתגעגע אליך, אני... אושי, מזל טוב לרגל יום הולדתך. תשמע, אני מתגעגע אליך. בא לי כבר לעמוד איתך ביחד על הבמה. אושי! אושי ברקביץ', I wanted to wish you a happy birthday. Happy birthday to אושי. Happy birthday to you, אסך פרלך הצעתני, ושיזכן למסמך זה, אסך יידיש הקינדה. מן טוב אושי, מן טוב אדם ברזי, די בשלפן, סתום, הגשמק גליק לך לב. אושי היקר, קלידה מחסד עליון, שיהיה הרבה הרבה מזל טוב, שתמיד תהיה בצד של המסמכים, שיהיה לך אושר ואושר עד 120. אושי, מזל טוב, יפרי זרזייר ציירן, אדיוס היום הולדת, ירבן זך צידיר, מרום מגיטן טעם, במיר, הן מחסן ופלקסט רנקימן צימר אסך, וזרזר גפרייט, ציירן, ירווין שדירון, אום קויח אין דיור, ציחה סינאום, אינושטל הבייס נמום בישראל, לורדי יור בקורב ממש. יושי, יושי, מזל טוב, גזינט הרייט, בינדת אין צוונציק, גזינט, פרנוסה, מתנחס. אושי ברקוביץ', בסטובם היום הולדת, מירת השם יתעסך שמחה, עם פריילך כעת, דופן די קרצ' מבינשמן דירון, עם בזינדות נת 20, זה זיין פריילך, זה סטובם אלץ בו דיביסט, עם נוחסך מרר. אושי, מזל טוב, הרבה בריאות, שמחה, עושר, שנפגש בעזרת השם אחרי שבועות, ונעשה ככה על האש, שיהיה הרבה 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 מזל טוב. Happy birthday, אושי. Happy, happy birthday. Can't wait to see you again rocking the place. אושי היקר, מזל טוב. שיהיה לך חיים טובים, מאושרים, עול מטלק בעומר. אני זוכר שעשינו לך יום הולדת לפני איזה 10 שנים, עם אקסלים. זוכר מספר 21, אני חושב. מזל טוב. יא אושי, אושי את יום הולדת. וואי, אושי, עבר גיבור, אדיוס את הגיבור צדוק. דייב שמוס מפרע לך מגיבור צדוק. זה זנצי פריד, נאי ביק. אז כדי שפיל אופסים חסדים מנהבה, בינה לקינדר סזאנם. סינטרייב. אושי ברקוביץ', יום הולדת. וואו. אושי, אח שלי היקר, אני אוהב אותך. מזל טוב, השם יעזור. שימה למשל סיפקו לטויבו, בזיווקך הנכון בקורב. אושי ברקוביץ', היקר, מה שלומך? זה דור אסרף, אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה מזל טוב. שמעתי שיש לך יום הולדת. אז הרבה הרבה מזל טוב. Happy birthday to Oshi, happy birthday to you, happy birthday dear Oshi, happy birthday to you. Mazel tov Oshi for the birthday, I'm sure half of the time we're still in the 20 years and looking forward to dancing with the Hasana with the Shem, Bekurev. Mazel tov Oshi, I'm a big fan of the birthday, I'm sure half of the year is the year, that's the Hasana with Bekurev, Mamesh, and the Hasana happy a ganz leben.
טוב, אושי ברקוביץ' האהוב, בעזרת השם, שתתחתן בזוי ששונה, אוהב אותך, שיהיה לך תמיד מזל טוב, ואושר ושמחה, ותזכה לחופה ולמעשים טובים. בשורות טובות, שוקי. אוי, מזל טוב, אושי, מזל טוב, happy birthday, דאב שאין את הופו, שמח זה נעשה חיין, נלך שזה עם את גרויסן שטרמה. יא פראי לך גבורסטו, וואו, יום הולדת שמח. כיף לשמוע ממך, כיף לשמוע עליך, שתהיה תמיד בשמחה, אתה איש שמשרה תמיד שמחה, אתה נוגע בקליטים, ויהיה מעל הפראי. אושי, מנתאי רברידה, יש לך יום הולדת היום, אני נורא נורא מתרגש. האמת שאני לא מכיר הרבה אנשים עם לב ונשמה כמו שיש לך. אושי היקר, אני רוצה לברך אותך, מזל טוב, מזל טוב, עד 120 שנה שהריבון שלו ייתן לך שפע. ברוכה והצלוחה בכל העניינים, בכל מה שאתה צריך. ובעזרת השם, בקרוב נוכל לשמוח בשמחה שלך, שמחה אמיתית, שתקים את הבית נאמן בעזרת השם. אושי, אוהבים אותך, הרבה הרבה מזל טוב, עד 120, ושתבשר בקרוב בשורות טובות. אוהב אותך. היי יושי, happy birthday. I'm sending you best wishes for success, health and good fortune. אושי ברקוביץ' המלך, יאי, מזל טוב ליום הולדת. שיהיה לך הרבה עושר ועושר, זיווג הגון בקרוב, ותמשיך לשמח את עם ישראל כמו שאתה יודע. יהיה לך מזל טוב, יום הולדת שמח. אושי, happy birthday. אתה beautiful, beautiful program. אתה מין היסטורי של מומנט. ואין, אז אוי פיל, פני בדי גם צוול, מכל קצווה את הייבייל. יום הולדת צזם. דאָר דאַכטן טכנאָלאָגישע באוועגונגען צו ווינשן אַ מאַזל טאָב אַ האפּי בירדיי פאַר אושע ברקוביץ. האפּי בירדיי. מיט שאַם דאס איז היסטאָריש. אושע ברקוביץ. איי אם ווערי האפּי פאר יוא אנד סו איז אבריבאדי נאָט אונלי אין לונדן, באט אין דה הול וורלד. נאָכסט יאָר איי וואנט יוא טו אינווייט מי טו דה פּאָרטי. דאס יאָר איי אם קוואַרנטיינינג היער אין מיאמי. Anyway, I love you all. Mahua. Mazel tov, mazel tov, for your name is Adam Shelton. We can only have a Friday to get into Jung. We're in 20 years. I should have left us in Mekura. And all is a good kid. For the album good to play, album can have a Friday to get into Jung. Shia Melech, mazel tov, for your birthday. I wish you a lot of fun. Stom, lechtig, mazlig, get into Jung. Stom, shich, le samach, tamid, belev samach. Ushi, ushi. Mazel tov, happy birthday, da ibsh helfen, das darf a git shider be kurif. Das tum panuse be shef a ganz leben, das werte steigen in musik, die gestern a geschmack. In ze geschmack, da weißt du, was sind zum lieb. Ushi a totach. Mazel tov le yom ha uledet. Kol eretz Yisrael po mitapechet bigdal ze tidar lecha. Ay ay ay. Mazel tov, Ushi Berkovich, eze yofi. מזל טוב, בשף זולדר שיקן, גזינט, שיהיה לך שמחה בלב, בעזרת השם, שיהיה לך ישועה אמיתית בקרוב, וזו משידך בקורב ממש. והכי חשוב, שיהיה לך שמחה בלב, זוזן פריילך גליקלכן צפרידן. מזל טוב, סי גיבנשט. לאושי ברקוביץ' היקר, המתוק, לרגל יום הולדתך, מזל טוב. השם יעזור לך שתצליח כל מעשי ידיך, ושישמעו עליך עוד ועוד ותזכה. באמת, לשמח עוד את עם ישראל. אושי ברקוביץ' התותח, מזל טוב ליום הולדת. כל עם ישראל מחכה כבר לחזור ולשמוע אותך. מנגן ומשמח, ובעזרת השם שיהיה לך עד 120 שנים שמחות, מוזיקליות ומאושרות. מזל טוב. מזל טוב, אושי, עד 120, חיים בריאים ושלמים. בעזרת השם, תבשר לנו בשורות טובות בקרוב ממש. אמן ואמן. Mazel tov, for my entire chaver, yedid, and brider, Ushi Berkovich, of Zan Yoyme Leides, zi gesinnte lange juren. Ushi, en alecha. Ushi Berkovich, happy birthday to you, happy birthday to you. Mazel tov, da hab ich helfen, zum gesinnte lange lebendige juren, wir sind in 20, doch auch was hat das Schäfer bruche, was luche. Ushi. מזל טוב, אני מאחל לך מעומק הלב, שיהיה לך כל הברכות, פתחו לך כל השערים. אושי, happy birthday, בזהינדת מצוונצוי, אז כן עברתם, שמח, זה היינס כלל ישראל,
bringen Simcha mit Freude für jeder eine. Happy Birthday. Uschi, Uschi, Mazel Tov für dein Birthday. Bis 120 Uhr Gesundheit kann erwarten, dass er sein Jeden, also wie bis jetzt. Ein Mädchen der Eifestadt helfen, dass er gut wäre mit Kuhre und Mammisch. אושי ברקוביץ' היקר, איזה כיף, איזה כיף, מזל טוב, מזל טוב, המון מזל טוב לרגל השמחה. מקווה, מקווה שאתה חוגג עם כל האורך הפנסטרים בעולם, ובתקווה שניפגש בקרוב, אני מאחל לך כל מה שאתה מאחל מעצמך. יאללה, נשמה, מזל טוב. Happy birthday, אושי. Peace and love. לאושי היקר, שיהיה מזל טוב, שיהיה הרבה שמחה והרבה בריאות, ושיהיה רק ברכות בשפע, בלי סוף. מזל טוב. אושי, אושי, אושי היקר, מזל טוב, מזל טוב ליום הולדת, עד 120, גזינת ההי בבריאות, אושר ואושר, רק שתהיה תמיד עם החיוך כמו שאתה תמיד. הרבה הרבה מזל טוב. אושי, ברקוביץ, אושי, נייס, מזל טוב. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Oshi, happy birthday to you, Echem, Deyuri, who's the villain? Kurmash, Sawa, Chalachafurad, okay? Happy birthday, אושי, רב זולל, מזינדות עם צוונציק, באוישה וחובד. אושי, ברקוביץ', מזל טוב, מזל טוב. שיהיה לך רק שמחה ונחת וקדושה וטהרה וכל הברכות והישועות. מתי לך ברושי. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, רב שלפון. מזינדות עם צוונציק, יו, גזינטרייט, פריילכרייט. אושי, מזל טוב, happy birthday, רב שלך, רב גייב, מאלף ודדס, טוב, גזינטרייט. מזל טוב, happy birthday. אושי, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאושי ברקוביץ'. אייב איז הלפונס מאל זיס לכטיג לייבן, איז ביזן דה 20 יור נוגיס, זול דך זיין גיט. לאך פון יא דיינה. I love you, אושי. אושי ברקוביץ'. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ich wünsche dir, bis in 20 Jahre gegangen sind, die Stärke waren happy. Uschi Berkovic. Von ein Jahr zum zweiten Jahr gehst du das Switch. Jetzt ist dich älter in den Freiden. Jetzt ist mein Hannah sein, als will für jeden. Jetzt ist das so schein spielen. Die Heibstoff, hechere Gefühl. Der Heibster hat sie helfen, eure Jungen bei Mina, bei Smäulöschen, bei Chubet. So der Gune spielen dein ganzes Leben. Und nur Simches von jenem Steibe können geben. Happy Birthday. Mazel Tov, Uschi, Mazel Tov at dein Birthday. Der Eibische soll helfen, also sie kennen freilich bis am Eich sind andere Menschen, bis die 120. Mazel Tov, Mazel Tov. Der Yedidi Verai, Ayakar, Uschi. Der Eibische helfen, das Leben lange gesinnte Jungen. In Besrat Hashem, Mamesh Bekurev, mit der Herr Gitte Psyres, und mit Gitte Shiddich. Du bist mit Samach, Lekim und Anushim. Du machst Menschen freilich, Menschen um dich lieb. Der Eibische helfen, in der Schiss, aus Gehofern, alles. Uschi, אוהבים אותך! היי לכו ודדם אלקאי רבי שמן בר יחאי לכו ודדם אלקאי רבי שמן צדיקאי אך, הלוואי ותרגע תסחי את השפיל מדיר אושי יצט, עם ארון, דניגיני פי רבי שמן תאבשת ארפון, תסטום אלס גיץ, ווס דיביס פויל פדיר אושי, אוהבים אותך! אושי ברקוביץ', יום הולדת שמח, הפריילך ופריילך עם גבורטטוב. אושי היקר, הרבה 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 מזל טוב, עד 120, מתוך בריאות, אושר ואושר, זיווג הגון, כל מה שצריך, אוהבים אותך ומחכים לך פה בישראל. אושי, זה סטוב מזיז, לך תגע פריילך הלב, וזה סמאת כאן הפריילך מכן אנדרי מנשן, כל טבע, צלוחה. אושי, happy birthday. Darf ich dir helfen, bis in 20? Uschi, machen Tor, darf ich dir helfen, ich kann dem Samarit sein, jüdische Kinder, auf der Sache gesinnte, lechtige Juden, an ich es schon, wie schön am Teufels. Shalom, Uschi, Berkowitz!
הסינית שהמוכשר והמיוחד שמנהלים כל כך יפה, מזל טוב, מזל טוב להם הולדת שלך בעזרת השם הרבה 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 ימי הולדת בתוך שייפר חובסדס וכל הדבורים הטובים שחיוני אם זה חברושי עוד בירתדי בזמן הזה אושי מזל טוב ונריזגה happy birthday happy birthday יום הולדת שמח לושי ברקוביץ' happy birthday happy birthday alles geht simches und anders bruche was kluche und tu mir das schmeichele אושי בשפר זול דה הלפן מת לנגה גזינטה לכתה גיום עם בקורב ממש בקורב ממש את מתה כזוי חזן איזה מזכה למשתת וזן בדן חסנה בשוט טוב ומצלח אז דייב שתת הלפן נורו ובו ידי שבו בו מה ביובו ראי ידידו וכי יצוי זרשו לבודים חזל תרושי אושי המתוק, מה זאת עבודה עם הולדת? kennen ständig mit Samar sein jüdische Kinder bis in der 20 gesinnte Jung. Uschi Bekevich, Mazel Tov on your 30th birthday. Was machst du? Wow, darfst du helfen, das ist ein Leben, viel mit der Spur ist. Darfst du helfen, da gibt es Schiddich bei Kuriv. And many happy and healthy years. Looking forward to see you again in London. Uschi Amelech, Mazel Tov, mein Mulledet, schrach Elecha, Abbe Nachat. סטום גיפוינט א' גיל עוטף הריליגון בקורב, מזל טוב. אושי היקר, מזל טוב, מזל טוב, וואו, וואו, שתזכה עד 120, שתזכה כבר להתחתן בקרוב, ושתזכה שיהיה לך את כל ההשפעות הטובות וכל הדברים הטובים בעולם, אתה קלידן תותח אלוף, השם יעזור שיהיה לך אירועים כחול על שפת הים, מזל טוב. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Uschi! Uschi Berkovich, I would like to wish you a happy birthday, many healthy and wealthy years till the 120, Gesinterheit. So sich no freien auf Simchas. L'chaim, l'chaim, oi l'chaim. Uschi Ayakar, shtiske tamid liyot ba'osher, im abe ahava bekarov, shtiske lebat zug. וואו, ככה אהוב כמו שאתה ותהיה לך חיים מאושרים מזל טוב, יום הולדת שמח ורק טוב תמיד כיף להיות בסביבה שלך אתה תמיד משמח את כולם תודה לך על כל השנים הטובות על היכרות נעימה איתך אושי ברקוביץ', אורגניסט מספר אחד בעולם מזל טוב, מזל טוב, לרגל יום הולדתך. בעזרת השם, ביום הולדת הבא נזכה לראות אותך שמח ומאושר כמו שאתה משמח את כולם. בכל מקום שאני הולך שואלים אותי, איפה אושי, איפה אושי? מתי אושי יבוא ילגן לנו? מתי אושי יבוא ישמח אותנו? כמו שאתה משמח את כולם, הריבון שלנו ישמח אותך בעזרת השם בקרוב. אוהבים אותך, אושי, מזל טוב, מזל! No way, מזל טוב, אושי, מטורף, וואו. אושי, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, דייב שאלפן, זה הנה 20 יו גזנת ההייט. אם זה כן הפריין, זאת אומרת, שתנדיג או סמכס, אין, דייב שאלפן, השידך בקורף, נחפה דה סיבן סיזן הייט צחון. אושי היקר, אושי עם הלב הגדול שנותן לכולם לאכול לשתות, ודואג, דואג שתרגישו טוב תמיד. ככה אני מרגיש. כאילו שהוא נגן מטורף. שזה ללפן. שכל מה שחפרו לך פה בכל הבריכות אושי, מזל טוב! אז עזבו אתכם, שיהיה לך מזל טוב ואני אוהב אותך סוירות טובות, תדע שנוצם שמחנו לשמוע על היום הולדת המיוחד של אושי ברקוביץ' מזל טוב, מזל טוב מזל טוב, אושי. מזל טוב, מזל טוב. זה הרבה סתוק. שקיית אז, די הטו, אני היום ילידי תיכו, שאל ממני ואתנו, הנה עם הולדת כמזכוס בית נרגיץ.
בפרט אלג מוימר הזהדר, מוידי כתוב פירם של ברחי. אושי, עובדיר שתי, כמזוג דפוסיק, באושר שמיינו לחמו, איתן מדני מלך, דנגית הארץ, דגודן את תאיר הלכתי כארץ, פיית נהי, פיית נהי, ושמח זן איד, ושמח זן יעיד מצברוך אין המנש, חסן, שמחה, שמח, פיילך דמי בשקו. באושר שמיינו לחמו, דן, ודימח, תזלץ מתפת, פטנס, נתגיצקייט, גיסצחוס, נתגיצקייט, גיסצחוס ודן הארט והיא איתן מדלי מלך, מצ פרניילית ומלך מלך המלוכים מדלי מלך, נח אסריך פעם בשפר דריים שתראה אלפן, אנטיס אז המוידי כתוק, זה צחוס פה נעל אסגיץ דן, ון, עם גיכן, זו מזה דן שמחה, דיבח סלי פריי לחל אמן עובדיר כמזוג נשתיית הזינים משפט מן המנש ומזוג תראי מה בריאו יסיין רסולף זה יבוסידן זוג נופן עובדו ירבו זוג תהי דריינה אושי, יתאי רנשו מהגולדן הארץ גיטפה ילניינה, מחפרי לך ילניינה מתגן ציסים לכם, תזכי גיטם מידס רואי שאו זה דריין אלף אז יצא וכמסה פרסן אלץ גיט עם גיכן הסטוף של נעיד ששתיים וזה מצליח זן, זה סתום כל טיב זה דיים שתרל פנטיר עם דגן צמשפוחה זאת משנה דבר, זאת סן קליק לך, קליק לך לי, מפרי לך לי, מלך תגע לי, מאוד תחזוי לי, מבין צחצדיר, תאיר ראשי, מה זו טוב, מסך, אלה ברוכס, נא לי שפיף, מאוד תחליב, כל טיב, שוק הברוכס.